משפט שלמה המלך, כתבה ריקי זקן. שתי אמהות בוכיות הגיעו אל המלך שלמה. המלך בעל הלב החכם והנבון. מאותו הבית באות האימהות, ולשתיהן נולד תינוק. האחת ילדה ראשונה, ושלושה ימים אחריה ילדה גם השנייה. עמדו האימהות לפני המלך שלמה ודואב לבבן, וסיפרו אל המלך את סיפורן, סיפרו על צערן. מפני שרק תינוק אחד שרד, ותינוק אחד מת ולא החזיק מעמד. קמה האם הראשונה וסיפרה, כבוד המלך, אנו שתי אמהות, היינו בבית לבד. וחברתי, תינוקה לא שרד, והיא קמה בלילה ובאה אל מיטתי, כאשר תינוקי ישן בחקי. ולקחה את בני מאצלי בשעה שישנתי, ובמקומו שמה בין זרועותיי את התינוק שאיננו חי. ובבוקר המשיכה האישה לספר, גילתה שתינוקה אינו מתעורר. הביטה בתינוק, חבקה אותו לגופה, וידעה כי זהו אינו תינוקה שלה. קמה האישה השנייה כועסת, וסיפרה אחרת. זה לא נכון, כבוד המלך, אמרה לשלמה האם, כי בני הוא התינוק החי, ותינוקה הוא התינוק המת. קם המלך החכם באדם, ביקש חרב גדולה שיביאו אליו, ואמר, גזרו את הילד החי לשניים, ותנו את החצי לאחת ואת החצי לאחת. כן, כך אמר החכם באדם, נחתוך את התינוק לשניים, וכל אחת תקבל את החצי שלה. אמרה האחת, קדימה, גזרו התינוק, שלא יהיה לי ולא יהיה לה. והאישה, אשר תינוקה הוא החי, לא יכלה לשאת זאת, וזעקה, רחמי, רחמי. בבקשה לא, מספיק ודי. תנו לה לאישה זו את התינוק החי. רחמי, רחמי, בקשתי היא רק השאירו את התינוק חי.
אמר שלמה המלך, תנו לה את הילוד החי, והמת לא תמיתוהו, היא אמו. וישמעו כל ישראל את המשפט אשר שפט המלך. ראו כי חוכמת אלוקים בקרבו לעשות משפט. Thank you.